טוב, אחרי שסיימנו עם שבט יהודה, אנחנו מתחילים את הגורל של בני יוסף. כן, אחרי ששבט יהודה קיבלו את הנחלה שלהם, הגיע התור של בני יוסף. פרק ט"ז, פסוק א', כן? הגורל השני יצא לבני יוסף, כי בני יוסף היו מזרם, היו גם מלכים. המלך הראשון היה, המשיח בן יוסף, כן, יהיה מזרעו של יוסף, וגם משכן שילה היה בשבט יוסף, ולכן אחרי שיהודה קיבל את הנחלה הראשונה, כי בסך הכל ממנו עמדו כל המלכים של יהודה, וממנו גם יבוא משיח בן דוד, זו השבט החשוב ביותר. אחרי שבט יהודה, השבט הבא בתור, שבט יוסף, שממנו יהיה משיח בן יוסף, וגם הוא הבכור של רחל. טוב, אומר פה, ויהיה הגורל למטה מנשה, כי הוא בכור יוסף, למחיר בכור מנשה אבי הגלעד, כי הוא היה איש מלחמה, ויהי לו הגלעד והבשן. כן? סליחה. פסוק, קראתי את י' ז' בטעות, סליחה. כן, לא, אני בטעות קראתי את פרק י' ז'. ויצא הגורל לבני יוסף מירדן ירחו, למי יריחו מזרחה המדבר, עולה מיריחו בהר בית אל. יש שם מפות, למי שרוצה, על השולחן פה יכול להסתכל. ויצא מבית אל לוזה, ועבר אל גבול הערכי עטרות, וירד ימה אל גבול היפלטי עד גבול בית חורון תחתון ועד בית גז, ועד גזר, היו תוצאותיו ימה. אז בהתחלה, רק נאמר שיש מחלוקת אם בני אפרים ומנשה נחלו בשני פתקים או בפתק אחד. יש אומרים שהם נחלו בשני פתקים בתחילה, ויש אומרים שיצאו בהתחלה פתק אחד של יוסף, ואחר כך בררו להם לכל אחד תחום בפני עצמו, ולכן אמר ויצא הגורל לבני יוסף, שלאותה שיטה שאומרת שהיה פתק אחד, אז יצא הגורל לבני יוסף שקיבלו ביחד. ולשיטה שנחלו בשני פתקים, אז אומר שמעט ויצא הגורל לבני יוסף, שהיה להם נס שיצאו אחד יד השני. כן? אבל לשיטה שאומרת שהיו פתק אחד, אז מובן שכתוב ויצא הגורל לבני יוסף, ששמו את שניהם בפתק אחד, ואחר כך חילקו אותם לשניים. וכתוב פה, וינחלו בני יוסף מנשה ואפרים, אבל עובר אחר כך לאפרים. למה? כי מנשה היה בכור, ולכן נזכר תמיד הראשון. גם אם תסתכלו בפרשת ויגש, שמה שמוזכרים כל השבטים, אז כתוב שמה שבני יוסף, מנשה ואפרים. ואחר כך אומר, כמה היו בני אפרים, מי היו בני מנשה, גם בחומש במדבר, אומר שמה, בני יוסף, מנשה ואפרים, הוא מתחיל את אפרים ואחר כך את מנשה. ולמה? כיוון שיעקב אמר, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה, וישם את אפרים לפני מנשה, למרות שמנשה הבכור, אז מנשה מוזכר ראשון בכל מקום, אבל כשבאים להתייחס באופן מפורט לאפרים ולמנשה, אז מתחילים לדבר קודם על אפרים, ואחרי זה גם על מנשה, וגם פה מביאים את הנחלה של אפרים, ואחר כך את הנחלה של מנשה, ועוד מעלה הייתה לאפרים, שבחלקו נבנה משכן שילה, ושילה לא היה כמו בירושלים, שהיו יכולים לאכול קודשים קלים רק בתחום של ירושלים, אבל היה אסור לאכול מחוץ לירושלים קודשים קלים, אלא בשילה היה אפשר לאכול מכל מקום שראו את שילה. זה אומר שם במסכת מגילה, שקודשים קלים ומעשר שני נאכלים בכל הרואה. כל מקום שראו ממנו את שילה, אפילו שהיה מחוץ לשילה, היה אפשר לאכול בו קודשים קלים.
אז בגלל הסיבות האלה, הקדימו את הנחלה של אפרים למנשה. אז עכשיו אנחנו נחזור לפסוקים, לפסוקים שאמרנו פה קודם, מירדן ירחו, כן? הוא מדבר עכשיו על הצד הדרומי, על הצד הדרומי של בני יוסף, בסוף המפה למטה, אתם תראו שם את הירדן בצד ימין, ולידו מי יריחו. אז אומר, יצא הגורל מירדן יריחו למי יריחו מזרחה. מה הכוונה? שזה זה הצד המזרחי. הצד המזרחי זה הקרן מזרחי דרומית של הגבול של בני יוסף. ואז, איפה הולך? המדברה עולה בית אל. אתם תראו שהגבול מתחיל לעלות שמאלה, ואחר כך יורד ועובר ליד בית אל. אבל איפה בבית אל? אומר, ויצא מבית אל לוזה, ועבר את גבול הערכי התרות. אומר, היה בית אל והיה לוז. בית אל ש... העיר שמלוז, אצל עקב. כן, יפה. אז העיר שנקרא לוז, ואחר כך קראו לה בית אל, זאת הייתה לוז שהייתה בתוך הגבול של יוסף. אבל בית אל עצמה, שנמצאת מתחת, תסתכלו שם שיש לוז ויש בית אל, בית אל הייתה בשטח של בנימין. המפרשים אומרים גם שמזה שכתוב ויצא מבית אל לוזה, אז אנחנו אומרים בית אל לבד ולוז לבד. ככה אומר פה גם בדף מקרא, אומר מבית אל לוזה, לוז הוא השם של בית אל העתיקה, ויעקב הוא שקרא בית אל. ומדברי הכתוב משמע ששני מקומות הם, וכנראה נקרא לוז העיר העתיקה, ובית אל העיר החדשה. אומר פה את לוז מזהים כיום עם ביתין, ואת בית אל עם בורג' ביתין הסמוך לה. אומר, ובית אל הייתה בנחלת בנימין, ותחומה נתחלק בין שני השבטים האחים יוסף ובנימין, והגבול הזה של לוז, לוז בעצמה הייתה בשטח של יוסף. כן, טוב. אומר פה, וירד, סליחה, ועבר אל גבול הערכי עטרות. אם אתם תסתכלו, תראו, איפה שכתוב לוז ובית אל, אחר כך הוא יורד כלפי מטה, יש שם בית חורון תחתון, ולידו כתוב הערכי. אז זה אומר, זה הערכי עטרות. אומר פה, שיש משערים שמקומה של עטרות בחירבת עטרה נמצאת מדרום לרמלה. אומר פה עוד, וירד ימה אל גבול היפלטי עד גבול בית חורון תחתון. זה אנחנו רואים פה, בית חורון תחתון, ליד הערכי יש בית חורון תחתון, ואחר כך אומר, ועד גזר, ממשיך הלאה במפה, שמאלה, לגזר, והיו תוצאותיו ימה. אומר, משם המשיך שמאלה כלפי הים. לא מפרט פה את כל המקומות האחרים, כי אלה כנראה מפורטים בגבול של דן. זה היה הגבול הדרומי של שבט יוסף באופן כללי, וגם הגבול הדרומי של אפרים. עכשיו, אומר, ממשיך. ויהי גבול, וינחלו בני יוסף מן השבט אפרים, ויהי גבול בני אפרים למשפחותם. עכשיו, עד עכשיו אמרנו את הצד הדרומי של בני יוסף בכלל, ובני אפרים בפרט. עכשיו, מה עם שאר הצדדים של בית אפרים? הוא אומר, ויהי גבול בני אפרים למשפחותם, ויהי גבול נחלתם מזרחה, כן? עטרות אדר עד בית חורון עליון. כלומר, מסבירים פה שבצד מזרח, כן? הגבול התחיל מעטרות שנמצאת בצד צפון. תסתכלו, תראו, יש קו מרוסק נוסף למעלה יותר, בקצה הירדן, כתוב שם עטרות. יש שם כתוב לידו, יש שם איזה כוכב כזה, תל עמדי, משהו כזה, ולידו כתוב עטרות. אז זה היה הגבול הצפוני, הצפוני-מזרחי של שבט אפרים. אז אומר, מזרחה, הצד המזרחי היה מאיפה עד איפה? מעטרות אדר עד בית חורון עליון. זאת אומרת, בית חורון עליון הייתה בדרום, והעטרות הייתה בצפון, וכל החלק שביניהם זה היה הצד המזרחי של שבט אפרים. ממשיך ואומר, עכשיו הוא עובר לגבול העליון, למעלה, המזרחי צפוני, שאמרנו שהוא מתחיל בעטרות, ממשיך ואומר ככה, ויצא גבול הימה
המחמטת מצפון, ונסב הגבול מזרחה. עכשיו הוא הולך, הוא עוזב פה את הצד הימני, ועובר לאמצע, לאיפה שנמצאת תפוח. שם הוא מתחיל לתאר את החלק הצפוני-מזרחי של אפרים. מתפוח הוא לוקח ימינה. אתם תראו את תפוח נמצא בדיוק מעל המילה אפרים. אז אומר ככה, אומר, ויצא הגבול הימה, כן? מצד מערב בא לכיוון מזרח, איך? המחמטת מצפון. הגיע למקום שקוראים לו מחמטת. ונסע בגבול מזרחה טענת שילה, כן? הולך ממשיך הגבול לצד מזרח ועובר ליד טענת שילה. ועבר אותו... מה זה? אומר פה שלא יודעים איפה זה נמצא בדיוק המחמטת, ונסע בגבול מזרחה טענת שילה, שזה קרוב מאוד לשילה. יש פה מחלוקת בין החוקרים איפה היא נמצאת, אז לא ניכנס לזה. יש אומרים שזה דרומית מזרחית משכם, יש אומרים שזה דרומית מזרחית למקום אחר. טוב, לא ניכנס פה לכל זה. ועבר אותו ממזרח ינוחה, אומר פה שיש מזהים את המקום הזה עם כפר ינון, שזה 12 קילומטר דרומית מזרחית לשכם. אז הגבול עובר פה ימינה לינוח, וירד מינוחה עטרות. אתם רואים שהגבול מתחיל לרדת, לא הולך ישר אלא יורד לכיוון עטרות. אומר זה לא עטרות שהיה לפני זה ארקי עטרות, כי זה היה בחלק הדרומי של בני אפרים, זה היה עטרות הזה בחלק הצפוני של אפרים. ונערתה, זה אומר נערן, זה מוזכר בדברי הימים, מזהים אותו עם תל שליד עין דוך, 4 קילומטר צפונית מערבית לריחו. הוא פגע בריחו ויצא הירדן. זה היה חלק הגבול הצפוני-מזרחי של אפרים. עכשיו, אנחנו אמרנו שהגבול התחיל מתפוח ומזרחה. עכשיו, מה עם הצד השני? אומר, מתפוח ילך הגבול ימה, נחל קנה. היו תוצאותיו הימה. זאת נחלת מטה בני אפרים למשפחותם. אומר, עכשיו מתפוח הולך דרום, סליחה, הולך כלפי מערב, שמאלה כל הזמן, כמעט בקו ישר, עד הים. הולך שם, מגיע לנחל קנה, והיו תוצאותיו הימה. אומר פה שמצפון לנחל זה היה הצד של מנשה, ומדרום היה הצד של אפרים. זה, הנחל היה מבדיל בין... שבט אפרים ושבט מנשה, והיו תוצאותיו הימה, זאת נחלת מטה בני אפרים למשפחותם. אומר פה עוד, והערים המבדלות לבני אפרים בתוך נחלת בני מנשה, כל הערים וחצריהן. אומר, היו עוד ערים שהיו שייכות לאפרים, אבל היו מובלעות בתוך נחלת בני מנשה. וכנראה פה איפה שרואים פה שהגבול הוא קצת עקום, אנחנו רואים שמתפוח עד הסוף, הגבול, סליחה, הולך כמעט ישר, אבל יש פה מקום אחד שמתעקם. כנראה שבמקום הזה היו כמה ערים שהן נקראות הערים המבדלות, זאת אומרת, הן שייכות לאפרים, רק הן נמצאות ממש בגבול של מנשה. כל הערים וחצריהם, ולא הרישו את הכנעני היושב בגזר, וישב הכנעני בקרב אפרים עד היום הזה, והיא למס עובד. טוב, עכשיו יש פה בתוך הפרק הזה הוזכר גם מקום שנקרא טענת שילה. אז על המקום הזה אומרת הגמרא בזבחים, אומרת כמה דברים על המקום הזה ולא טענת שילה. מה זה טענת שילה? אמר רבי חמא בר חנינה, רצועה הייתה יוצאת מחלקו של יוסף ונכנסה בחלקו של בנימין, ובא מזבח בנוי, והיה בנימין הצדיק מצטער עליה לבולעד, הכתיב ונסע בגבול מזרחה. רבי יוסף בן בר חנינה אומר, רצון שוכני סנה, עין שלא רצתה ליהנות מדבר שאינו שלה, תזכה ותאחל בין הסנויים שלה. טוב, מה הוא אומר פה? אומר פה יש מחלוקת בגמרא, אם שילה
משכן שילה היה בשטח של יוסף או בשטח של בנימין. עכשיו הגמרא אומרת על המקום שמה שמי שאמר ששילה הייתה בשטח של בנימין אמר עליו שם אחד החכמים שהוא לא מבין על מה הוא מדבר, כי כתוב וימאס באוהל יוסף ויטוש משכן שילה אוהל שכן באדם וימאס באוהל יוסף ובשבט אפרים לא בחר. זאת אומרת ששילה היה שייך ליוסף ולא לבנימין. אז הוא אומר מאיפה הבאת את זה ששילה הייתה שייכת לבנימין? אמר לו שם אחד החכמים, אמר לו לא יהיה לך קשה, כי ראינו שגם בבית המקדש חלקו היה שייך ליהודה וחלקו היה שייך לבנימין. יכול לומר לך שהסנהדרין היה שם בצד של יוסף והמשכן היה בצד של בנימין, והייתה רצועה יוצאת מיוסף והייתה רצועה נכנסת לשטח, מהשטח של בנימין לשטח של יוסף, ושם היה משכן שילה ואת הסנהדרין היה בצד של יוסף. ככה הגמרא אומרת. טוב, בפשטות איך שזה נראה ששילה הייתה בשטח של יוסף לא של בנימין, אבל ככה רוצה לומר אותו זה אביי, ככה אביי רצה לומר ששילה הייתה בשטח של בנימין. עכשיו על זה אומרת הגמרא פה, לפי השיטה הזאת אמר רבי חמא בר חנינא, רצועה הייתה יוצאת מחלקו של יוסף, יוסף היה לו שם את כל האזור, אבל ואת הקטע של שילה המשכן היה שייך לבנימין, אבל בתוך כל המשכן ששייך לבנימין הייתה רצועה קטנה שנכנסת מחלקו של יוסף לחלקו של בנימין, ובה היה המזבח בנוי והיה בנימין הצדיק מצטער עליה לבולעה. טוב, זה אומר, אנחנו גם רואים את זה גם בבית המקדש, שם כתוב שהמזבח חלקו הגדול היה של בנימין והייתה רצועה נכנסת מחלקו של יהודה לחלקו של בנימין, ולכן כן, והיה מצטער עליה. אומר זה לכן בצד הדרומית מזרחית לא היה יסוד, כל המקומות שהיה יסוד זה היה שייך לבנימין. בצד הצפוני, בצד המערבי כתוב והיסוד היה מהלך על פני כל הצפון ועל פני כל המערב ואוכל בדרום עמה אחת ובמזרח עמה אחת. אז היה יסוד דרומי לפחות עמה אחת ובמזרח כמה עמה אחת. יש כאלה אומרים שהלך גם על כל המזרח ועל כל הדרום ורק בקרן המזרחית דרומית לא היה יסוד. אז או שנסביר שהיה רק עמה אחת של יסוד בצד דרום ועמה אחת בצד מזרח, או שהיו 31 עמות בצד מזרח ו31 עמות בצד דרום ועמה אחת בקרן דרומית מזרחית לא הייתה. כל פעמים בצד דרומית מזרחי ודאי שלא היה יסוד, כי זה היה השטח של יהודה. אז בנימין היה כמה שהיה קיבל וזה, רצה שיהיה לו עוד משהו ששייך לו, שמה זה ששייך לו? שיהיה בחלקו. רצה, היה מחבב את בית המקדש. ועל זה אומר פה אחר כך רבי יוסף בר חנינא, אומר, רצון שוכני סנה, עין שלא רצתה ליהנות מדבר שאינו שלה, תזכה ותאכל בין הסנויים, ותאכל בין הסנויים שלה. זאת אומרת, הוא אומר עכשיו, הוא חוזר לשיטה שהמשכן שלו היה בשבט יוסף, אצל יוסף, אומר שמה זה רצון שוכני סנה, שזה נאמר אצל יוסף, עין שלא רצתה ליהנות מדבר שאינו שלה, כן, יוסף הרי רצה להגן על רחל, כן, שלא ישלוט בעינו של עשיו, וגם שלט בי ביצרו, שלא עשה עם אשת פוטיפר את מה שהיא רצתה, אז הוא שלט ולא רצה ליהנות מדבר שלא שלו, אז הוא אומר, בזכות זה זכה שיאכלו קודשים קלים בין הסנויים שלה, שהקודשים קלים יאכלו גם בגבולות של שאר השבטים ששנאו אותו, כן? הרי השבטים שנאו אותו ורצו ומכרו אותו גם. אז אומר, כמו שאמרנו קודם, שקודשים קלים היו נאכלים בשילו, לא רק בשילו אלא גם בכל מקום שראה את שילו, אז זה למה? בגלל שגדר את עצמו בדבר שאינו שלו, זכה והקודשים קלים היו נאכלים גם במקומות אחרים שרואים את שילו. ועוד יש פה קטע אחד בגמרא, שעם זה נאמר, אותו נאמר ועם זה נסיים. אומר פה על הפסוק טענת שילה, מה זה טענת שילה? רבי חמא בר חנינא אומר שכל הרואה שילה מתענח על אכילת קודשים. כן? כל מי שרואה את שילה היה מתענח על אכילת קודשים, כי המקום הזה היה קיים 369 שנה,
ובניגוד למקומות שהיו לפני זה, בגלגל ובמדבר, כן, ששם היה הכל, היה המשכן היה מיריעות, גם מהדפנות וגם מה, גם מלמעלה, גם היה קרשים ויריעות, אבל בשילו הסירו את הקרשים ובנו בניין של אבנים מלמטה ויריעות מלמעלה. המשכן הזה עמד 369 שנה, ובזמנו נעשו הבמות, כן, בזמנו נעשו הבמות, וזה גם היה דבר גדול, כי זה ככה היה יותר מאחד את עם ישראל. ברגע שיש במות, כל אחד הולך ובונה לעצמו במה במקום אחר, אז כבר היו מתנתקים מהמקום המרכזי, לא היה משהו שיאחד אותם. כל אחד שיש לו איזה משהו, הולך בונה במה בחצר, וזה מסיים את הסיפור. רק אם זה היה קורבנות חובה, אז היו צריכים להקריב את זה במשכן. אבל בזמן של שילה, נעשו הבמות, וזה שאומר, כי לא באתם עדת אלא מנוחה ואין הנחלה, אמרו חז"ל, מנוחה זו שילה, נחלה זו ירושלים, שלפני שילה, ואחרי שילה, כן, בגלגל, ובינו ובגמעון, אז הותרו הבמות. אבל בשילה ובירושלים, נעשו הבמות. אז אומר, שילה החזיק מעמד 369 שנה, שזה היה כמעט כל הזמן שהיה מהכניסה לארץ עד הבניין של בית המקדש. בית המקדש היה 480 שנה, היה מהכניסה עד הבניין, וסליחה, 440 שנה. 440 שנה היה מהכניסה לארץ, 480 היה מיציאת מצרים. כן, 440 שנה היו בני ישראל בארץ ישראל עד שבנו בית המקדש, מתוכם כמעט 370 שנה היה איפה? בשילה. אז אומר, כל הרואה שילה היה מתענח על אכילת קודשים, שהיו יכולים לאכול את הקודשים בשילה, אחרי שחרבה כבר היו צריכים ללכת לנו ולגבעון, וזה היה מקום הרבה יותר קטן, וכבר היה גם במות, לא היה כמו שילה. אמר רבי אבהו בן פורת יוסף בן פורת על עין, עין שלא רצתה ליהנות במה שאינו שלה, תזכה ותאכל במלוא עין שלה. זה כמו שאמרנו קודם, שכיוון שיוסף שלט על עצמו וגדר את עצמו, זכה שיוכלו קודשים קלים בשטח שלו, בכל מקום שרואים ממנו את שילה. טוב, סיימנו את פרק ט"ז, ועכשיו נעבור לפרק י"ז. ויהי הגורל למטה מנשה, כי הוא בכור יוסף. למחיר בכור מנשה אבי הגלעד, כי הוא היה איש מלחמה, ויהי לו הגלעד והבשן. אז כן, אז אומר פה, שאמרנו אז בזמנו, שלמה מנשה קיבל נחלה גם מעבר לדן המזרחי, גם מעבר לדן המערבי, אז אמרנו שהמדרש אמר, בגלל שמנשה גרם לשבטים לקרוע, כן, כי הוא החביא את הגביע במתחת בנימין, אז בגלל זה, כיוון שהוא גרם לשבטים לקרוע, אז לכן הוא נחל בשני מקומות. אבל זה המדרש. אומר הפשט, מה אומר? אז הוא אומר פה, הפשט אומר שבהתחלה קיבלו בני מנשה נחלה בעבר הדן המזרחי, בניגוד לראובן וגד שבאו ליעקב ואמרו, סליחה, למשה, ואמרו לו, גדרות צאן נבנה למקננו פה וערים לטפנו, יש לנו פה הרבה הרבה מקנה ותיתן לנו נחלה פה. למנשה לא היה את הסיפור הזה של המקנה וכל הצאן והבקר וכל הדברים האלה, אז למה הוא הלך לעבר הירדן? אז אומר, כי הוא בכור יוסף, ואומר כי הוא היה איש מלחמה. אומר שני דברים, גם כיוון שהיה מנשה היה בכור יוסף, ומחיר היה בכור של מנשה, ובכור נוטל פי שניים, אז לכן לקח לו גם חלק בעבר הירדן המזרחי, חוץ מעבר הירדן המערבי לקח לו גם עבר הירדן המזרחי. ולמה דווקא את הגלעד והבשן? כיוון שהוא כבש אותם. כיוון שהוא כבש אותם, כמו שכתוב בחומש במדבר, וילכו בני מחיר במנשה גלעדה, וילכדוה, ויורש את האמורי אשר בא. כן? אז למרות שכתוב שבני מחיר במנשה הלכו, אבל זה נקרא על שמו, כי הוא עזר להם לסיים את הכיבוש. הם לא יכלו לגמור את הכיבוש בלעדיו, אז לכן, כיוון שעזר להם, נקרא כיבוש על שמו. אז היות והוא כבש את הגלעד ואת הבשן, אז לכן הוא קיבל את המקומות האלה בלי לבקש גם, כאילו בלי שהוא יצטרך על זה גורל או משהו. זה לא שעשו שם איזה גורל או
או שמשה אמר, אני יודע מה, אני אתן לך את זה. לא, זה מקום שהוא כבש בעצמו. עוד לפני שבכלל נכנסו לארץ, כן? אלה הלכו וכבשו את המקום הזה, וישבו בו. ולכן, קיבל אותם ככה, וזה היה החלק הראשון שהוא קיבל, בעל הירדן המזרחי, ונתקיים בו הכתוב, בחור שורה עדה לו, וקרני ראים קרניו, בהם עמים ינגח יחדיו אפסי ארץ. כן. עכשיו, יש בפנחס, כתוב שם, כשמזכירים שם את מנשה ואפרים, אז שם אומרים, אלה בני מנשה, למחיר משפחת המחירי, ומחיר הוליד את גלעד, לגלעד משפחת הגלעדי. שם הרשי אומר על המקום, למה אמר גם למחיר משפחת המחירי, אחר כך אומר, מחיר הוליד את גלעד, לגלעד משפחת הגלעדי, מה זה? בדרך כלל לא מדברים ככה, הוא אומר, מחיר הוליד, הוא אומר למחיר, הוא מחיר הוליד את גלעד, גלעד משפחת הגלעדי, מה זה למחיר משפחת המחירי וגלעד משפחת הגלעדי? כאילו משפחה לאבא ומשפחה לבן, אומר רשי על המקום, אומר אני, שהייתה למחיר משפחה גדולה, אומר שמגלעד יצאה לו משפחה גדולה בפני עצמה, והיו לו עוד בנים אחרים, שמהם הייתה לו עוד משפחה. אז לכן, כיוון שמגלעד הייתה לו משפחה גדולה בפני עצמה, לכן אמר גלעד משפחת הגלעדי. ועל שאר המשפחה שיצאה לו ממחיר, מעצמו, אז אמר למחיר משפחת המחירי. ואנחנו רואים שלגלעד היו כמה וכמה בנים. היו לו את עזר, וחלק, ועשריאל, ושכם, שמידה, וחפר. זה היו שישה בנים. זה היו, כל אלה נחלו בעבר הירדן המערבי. אבל הבנים של מחיר האחרים וגלעד בעצמו הלכו וכבשו את עבר הירדן המזרחי. אז זה היה החלוקה בתוך מנשה. מחיר והבנים שלו לקחו את עבר הירדן המזרחי וגם גלעד, וכל הבנים של גלעד לא הלכו לעבר הירדן המזרחי, אלא הלכו לעבר הירדן המערבי, לארץ ישראל. אומר, ויהי לבני מנשה הנותרים למשפחותם, לבני אביעזר. מה זה אביעזר? אומר, זה יעזר, ולמשפחה הזאת היה שייך גם גדעון. גדעון היה כתוב, ישב באופרת, אבי העזרי. אז הוא גם אמר לבני אפרים, הלא טוב עוללות אפרים מבציר אביעזר. כשבני אפרים באו אליו ואמרו לו, למה לא קראת לנו בהתחלה למלחמה? למה רק הבאת אותנו האחרונים? מה זה צריך להיות? אמר להם, הלא טוב עוללות אפרים, העוללות שלכם, האנשים הבודדים שאתם באתם, יותר טובים מכל הבציר של אביעזר. רצה ככה לפייס אותם, וככה חסך מלחמה. אחריו שהיה את יפתח, שגם הוא היה ממנשה, אז הוא לא התנהל איתם ככה, הוא בא איתם בכוח גדול וביד חזקה, ונהרגו כמו עשרות אלפים משבט אפרים, שתפסו כל אחד ואמרו לו, אמור שיבולת, ואמור סיבולת, ויוחזו וישחטו, לא היה נחמד, למה? לא התנהל איתם בצורה של כבוד. גדעון היה פיקח, מה זה היה פיקח? השם נתן לו שכל איך להתנהל איתם, ופייס אותם בצורה כזאת, שאמר להם, הלא טוב עוללות אפרים, מבציר אביעזר. היה ענב. בכלל לא רצה להושיע את ישראל, אמר, הנה על פי ידל במנשה. מה אתה אומר, המלאך אמר לו שלך בכוחך זה והושיע את ישראל, אמר לו, הנה על פי ידל במנשה. כאילו, מה אני בכלל, מה, תעיית בכתובת, זו אני, מה, שום דבר אני. אבל בגלל הענבה שלו, בגלל שלימד זכות עם ישראל, זכה להילחם במדיין עם 300 איש, והושיע את בני ישראל מהם. אז הוא אומר, ראי לבני מנשה נותנים למשפחותם, לבני אבי עזר, ולבני חלק, ולבני עשריה, ולבני שכם, ולבני, סליחה, ולבני חפר, ולבני שמידה, אלה בני מנשה בן יוסף הזכרים למשפחותם. ולצלופחת בן חפר בן גלעד בן מחיר בן מנשה לא היו לו בנים כי הם בנות, ואלה שמות בנותיו, מחלה ונועה, חוגלה, מלכה ותרצה, כל אלה אנחנו מכירים כבר מפרשת פנחס. ותקרבנה לפני אלעזר הכהן ולפני יהושע בן נון, כן? אז הם היו באו למשה ולאלעזר, יהושע אז לא היה מנהיג, אז הם באו למשה ולאלעזר וביקשו בכלל שתהיה להם נחלה. אמרו לו, אם אנחנו, כן, אני אומר, בהתחלה ביקשו ממשה רבנו,
לא, אז עכשיו קודם כל ביקשו ממשה, אמרו לו אנחנו נחשבות משהו או לא נחשבות? אם אנחנו לא נחשבות כלום, אז שאמא שלנו תתייבם, ואם אנחנו נחשבות, אז תן לנו נחלה. אז כתוב, ויקרב משה את משפטן לפני השם, ואמר, כן, כן, נתון תיתן להם נחלה בתוך נחלת אביהם, ועברת את נחלת אביהם להם. עכשיו הם באים לממש את ההבטחה, זה היה בזמן משה. זה היה משה היה במדבר, במדבר הוא לא יכול לחלק להם כלום, מה יחלק להם? הוא נמצא במדבר. יכול אולי לתת להם חלק במדבר, אבל גם החלק הזה, איפה שהם נמצאים, שם יושבים, עד שבאים, ממשיכים הלאה. עכשיו אומרים לו, ותקרבנה לפני אלעזר הכהן, ולפני יהושע בן נון, ולפני הנשיאים, למור, אדוני ציווה את משה, נתת לנו נחלה בתוך אחינו, ויתן להם אל פי אדוני נחלה בתוך אחרי אביהם. כן, אמרו לו, משה אמר לנו שאנחנו נקבל נחלה, עכשיו הגיע הזמן, נקבל. ויפלו חבלי מנשה עשרה, לבד מארץ הגלעד והבשן, אשר מעבר לירדן. כן, קיבלו שם נחלה שמחולקת לעשרה חלקים. כן, כי בנות מנשה נחלו נחלה בתוך בניו, וארץ הגלעד הייתה לבני מנשה הנותרים. ירדן היא לא גדולה, נכון? מה? ירדן היא לא גדולה. לא, מעבר לירדן, לא, לא. הוא אומר פה בהתחלה, הוא אומר, ויפלו חבלי מנשה עשרה בארץ ישראל. בארץ ישראל היה להם חלק שמורכב מעשרה מחוזות. וחוץ מזה, ארץ הגלעד והבשן שמעבר לירדן, אז גם שם קיבלו בני מחיר במנשה וגלעד. אלה קיבלו בצד המזרחי. זה אומר פה, אומר פה המדרש בשם ספרי בפנחס, אומר, כיוון שראו בנות צלוף חד שהארץ נתחלקה לזכרים ולא לנקבות, נתקבצו כולן זו, עזו ליטול עצה. אמרו, לא רחמי בשר ודם כרחמי המקום. רחמי בשר ודם, רחמיו על הזכרים יותר מן הנקבות. אבל מי שאמר והיה העולם אינו, כן, רחמיו על הזכרים ועל הנקבות ועל הכל, שנאמר נותן לכם חוב בשר, נותן לי ומה לחמיו, ואומר טוב השם לכל, רחמיו מקום מעשיו. אומר גם כן, שהיו כולם, צדיקות, בכלל, הנשים בכלל, היו יותר צדיקות מהגברים בדור המדבר, למה? שהגברים אמרו נתנה ראש ונשוב המצרימה, ונשים אמרו, תנה לנו אחוזה בתוך נחלת אחרי אבינו. ובכלל, כל מי שבחה במדבר בזמן המרגלים היו הגברים. הנשים לא בחו, אמרו להם, תגיד, כשב ברוך הוא עשה לנו כל כך הרבה ניסים, הוא מביא אותנו לארץ ישראל בשביל להרוג אותנו, בשביל זה עשה את כל זה? מה קרה לכם אתם? אבל הם כבר אחרי שקיבלו לשון הרע, כבר נכנס, חלחל בהם כמו ארץ של אחנאי, ולכן נגזרה גזרה שכל מי שהיה מגיל 20 עד גיל 60, ימות במדבר, ולא נותר מהם איש, כי אם כלב ונפונה, ישועה בן נון. אבל הנשים נכנסו כולן לארץ ישראל, בריאות ושלמות, ואלמנות. ולכן זכו שראש חודש, כן, נקרא בשבילהם יום טוב, ונוהגים בו קצת שמחה, ומשתדלים לא לעשות בו מלאכה שלא לא צריכים. זה נקרא יום טוב שלהם, למה? בזכות זה שחיבבו את ארץ ישראל, ולא ירהרו אחרי הקדוש ברוך הוא. מה? לא פה תשקול באלמנות, אלא נפק של 40 שנה. אז כדי שפטורו שונים, יכולו להתחתן, מה? התחתנו עוד הפעם. עם מי שיותר קטנים מהם? אפשר, אבל... זה רשת שצריך, אחד מה אמר להגיד, אז אין את העולם, אמרו מתרבה? לא, היה להם ילדים קטנים, פחות מגיל 20. אז 40 שנה אין ילדים, אין ילדה. יכול להיות שהתחתנו, כן, טוב. אבל גם אם התחתנו, לא, לא, כולם התחתנו? לא, בסדר. הרבה אלמנות, כן. כתוב גם, הגמרא אומרת שגם היו לבני יוסף הרבה יתומים. הרבה יתומים היו לבית יוסף. איך, למה, דווקא הם, לא יודע. אבל אומרים שנתרבו בני יוסף, נתרבו מאז היציאה מארץ מצרים, עד שהגיעו לארץ ישראל, נתרבו בעוד 20,500. מניין הראשון למניין האחרון, היה ביניהם פער של 20,500. טוב, אנחנו נראה את זה עוד מעט, את התלונה של בני יוסף. אומר פה המדרש בשם הגמרא בבבא בתרא,
בנות ישמעתן דבר רבי ישמעאל בנות צלופחד כולם שקולות היו דכתיב ותהיינה הוויה אחת לכולם כתוב ותהיינה מחלה תרצה וחוגלה ומלכה ונועה בנות צלופחד לבני דודיהן לנשים אומרת הגמרא שם על המקום תנא בנות צלופחד חכמניות היו דרשניות היו וצדקניות היו כן חכמניות היו שלפי שעה דיברו דאמר רבי שמואל בר יצחק אותו היום היה משה רבנו יושב ודורש בפרשת יבמין זאת אומרת הם כיוונו את השאלה את התלונה שלהם לזמן שמשה רבנו דרש בפרשת יבמין שהתחיל לדבר על פרשה של יבום אמרו לו אם כבן אנו נרש כבן ואם לאו תתייבא ממנו אם אנחנו נחשבות זרע אז רוצים נחלה כי אין לנו אחים ואם אנחנו לא נחשבות זרע אנחנו נחשבות לא קיימות כן זה נראה ואינו רואה זה אומר אז שהאימא שלנו תתייבם כי אין בנים והבנות לא נחשבות מיד ויקרב משה את משפטה לפני השיוך החכמות להבן את הבקשה שלהם בזמן שדרש בעניין זה שאומרים שכשהרב דורש במסכת אחת לא תשאל אותו במסכת אחרת למה? כי לא מרוכז אתה עכשיו בא ומסית אותו לעניין אחר איך תדע עכשיו? יכול להיות שיענה אבל גם אם יענה מי אמר שבטוח שיענה 100% כמו שצריך, אבל הם ישבו עליו באותו זמן שדיבר על זה. דרשניות היו שהיו אומרות, אילו היה לו בן, לא דיברנו. זאת אומרת, כל התלונה שלהם הייתה בגלל שלא היו בנים, אבל אם היו בנים, לא היו מדברות מילה, לא היו אומרים, רוצים שוויון זכויות וכל מיני דברים שהיום מדברים. כל השטויות שיש היום, כן? שוויון זכויות, יש לך כיסא ושולחן, איך זה יהיה אותו דבר, הכיסא והשולחן? לא. אבל זה אומר שהכיסא יותר חשוב מהשולחן, או השולחן יותר חשוב מכיסא? לא, צריך כיסא, צריך שולחן, אז מה? אתה בא ויגיד לי שבגלל שזה לא אותו דבר, אז אחד פחות מהשני, או אחד יותר מהשני, שטויות והבלים. אם לא היו נשים בעולם, לא היו גם גברים בעולם. כן? צריך את הגברים וצריך את הנשים. רק מה? כל אחד ואחד יש לו תפקיד שלו. אם אדם יעשה תפקיד אחר, לא עשה את מה שצריך. יבוא הנגר ויגיד, אני לא רוצה להיות נגר, אני מהיום והלאה אתפור בגדים. אז מי יהיה נגר? וכן להפך. כל אחד ואחד יש לו דברים שיכול לעשות. גם הגבר לא יכול להוליד ולא יכול להניק. לא יכול לעשות דברים אחרים שהאישה עושה. המוח של הגברים, המוח של אנשים בנוי בצורה שונה. זה ידוע, לא צריך לומר את זה. אדם, גבר, תתן לו כמה דברים לעשות בבת אחת, תתחיל להתבלבל. אישה יכולה לחבס ולגייץ ולדבר בטלפון ולהסתכל על ההוא ולעשות את זה וזה. יכולה, למה? כי המוח שלה נברא בצורה כזאת, שתוכל להתעסק עם כמה דברים, הייתו ועונה אחת. אבל הגבר לא יכול. וזה אחד הפשטים שאומרים נשים דעתם קלה. מה זה אומרים נשים דעתם קלה? אחד הפשטים, שהן יכולות להתעסק בכמה דברים בלי להתבלבל. אבל הגבר, לא דבר אחד. אומרים לו, תעשה. כן, אומר לו, תעשה א', ב', ג', ד', רגע. אחד. קודם כל, מה הכי חשוב? תגידי, גמרת? הבא בתור, וכן הלאה. אבל האישה, תעשה א', ב', ג', ד', ה', ואם היה עוד אצבעות, היה גם עוד, עושה. הכל בסדר. בינה. כן. צדקניות היו שלא ניסו אלה להגון להם. עומד הגמרא פה עוד דבר אחד, מעניין. תניא רבי אליעזר בן יעקב אומר, אפילו קטנה שבהם לא ניסית פחותה מ-40 שנה. כן? שואלת הגמרא, הנה, ואמר רב חסדה, נישאת פחותה מבת 20, היא יולדת עד 60. כן? אישה שהתחתנה פחות מגיל 20, יכולה ללדת עד גיל 60, ככה אומר רב חסדה. אני לא יודע אם זה היום ככה, נראה לי שהיום הדברים השתנו קצת. יש גם נשים שילדות מעל גיל 60, אפילו אחרי שהתחתנו בגיל 40. כן. לא, אבל יש כזה דבר. אומר, בת 20 יולדת עד 40, מי שהתחתנה אחרי גיל 20 יכולה ללדת עד גיל 40, בת 40 שוב אינה יולדת. אז שואלת הגמרא, אם התחתנו אחרי גיל 40, איך ילדו? אלא מתוך שצדקניות היו, נעשה להם נס כיוכבת שילדה בת 130 שנה. ככה אומר פה, אומרת פה הגמרא, בבא בתרא, דף קי"ט, שכיוון שהיו צדקניות וכל מטרתם הייתה לשם שמיים, שחיבבו את ארץ ישראל, כן? אז לכן, למרות שהתחתנו בגיל מאוחר, זכו, ונשא להם נס כיוכבת שילדה בגיל 130. והנה אנחנו דיברנו, שבוע שעבר קראנו פרשת שמות, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי, שם הרש"י על המקום הסביר, שחזרה לנערותה וילדה את משה בגיל 130.
סתם, שואלים בדרך אגב, הרי גם למה אצל שרה עשו מזה כזה בלגן, ואצל יוכבד ואת 130 לא אמרו כלום. אז אומרים, מסבירים את זה אפי משל, אומר, היה שני העניים היו ביחד הלכו ברחוב, אמר אחד לחברו, בוא נלך לעשיר הזה והזה, ניקח ממנו משהו. אמר לו, זה מה נותן? נותן כמה פרוטות. אמר לו, מה אתה מדבר? אני באתי אליו, נתן לי נדבה גדולה. אמר לו, רגע, מתי הלכת אליו? אומר, הלכתי אליו בפורים. אמר לו, בפורים נותן נדבה גדולה, מה החוכמה? וכולם, בפורים, כולם, כל הפושטיה נותנים לו. אבל דרך אליו יום רגיל, נותן כמה פרוטות. אומר, הנמשל, אצל יוכבד, היו שם יולדים שישה בקרס אחד, היו שם כל כך הרבה ניסים. אז ללדת בגיל 130 זה כבר כסף קטן. זה כבר לא חוכמה. אם נחשוב, נראה שבסך הכל, אהרון ומרים לא נולדו הרבה לפני משה. אהרון היה בגיל 3 כשמשה נולד, מרים הייתה בגיל 6. לא שהיא ילדה את אהרון ומרים בגיל 20, ואחר כך נפסק להיריון עד גיל 130. אבל אצל שרה, כולם היו יולדים בגיל 20, בגיל 30, בגיל 40. והיא עד גיל 90 לא ילדה. זה נאמר. מי מילא לאברהם, מניק הבנים שרה, כי ילדתי בן לזקוניו. זה אחד ההסברים, למה אצל שרה עשו מזה רעש גדול, ואצל יוכבד לא מוזכר אפילו מילה אחת בתורה, רק אומרים, מדייקים, קח את בת לוי, וילדה בגיל 130 וכו'. טוב, ויהי גבול מנשה מאשר, כן? המחמתת אשר על פני... על פני שכם, והלך הגבול אל הימין, אל יושבי עין תפוח, כן? אומר פה, מה זה מאשר? שזה היה, או אומר שזה היה שבט אשר ממש, שאשר היה גובל במנשה. יש רוצים לומר שזה הייתה עיר שקראו לה אשר, והיא הייתה בתחום של אסריאל. היו כמה בנים היו לגלעד, אחד מהם היה אסריאל, אז אומר שזה אשר הזאת, יש אומרים שזו הייתה העיר שהייתה אצל משפחת אסריאל. אז עכשיו אנחנו נמצאים בגבול של מנשה. גמרנו עם אפרים, עכשיו עוברים למנשה. אז אומר, אז ויהי גבול מנשה מאשר המחמתת אשר על פני שכם. זה היה הגבול הדרומי, כן? והלך הגבול אל הימין, אל יושבי עין תפוח, כן? היה הולך לצד מערב, לכיוון תפוח. בדרך לימין, בסוף המפה תראו בצד שמאל את ימין. אז אומר, כשהיה רוצה להגיע אל ימין, בדרך, איפה הלך? הלך אצל תפוח, אצל יושבי עין תפוח. אומר, למנשה הייתה ארץ תפוח, ותפוח אל גבול מנשה לבני אפרים. זאת אומרת, שתפוח בעצמה הייתה אצל אפרים. אתם רואים מאיפה שכתוב המחמתת, מתחת המחמתת יש את תפוח, זה היה השטח של אפרים. רק ארץ תפוח, אזור שמסביב לתפוח, כמו שראינו כל מקום כתוב, הערים האלה וחצריהם, אז זה הייתה ארץ תפוח הזאת, זה היה מסביב, כל זה היה שייך למנשה. אומר פה, מה זה אין תפוח? זה, קוראים לזה מעיין הכפר יסוף, מעיין כפר יסוף דרומית לשכם. נקרא לפנים בפי הערבים גם בשם עין התופח. יש שם בפרשות תפוח. כן. אז זה אומר, אז תפוח בעצמה הייתה של אפרים, והאזור של תפוח, של ארץ תפוח היה למנשה. למנשה הייתה ארץ תפוח, ותפוח אל גבול מנשה לבני אפרים. וירד הגבול נחל קנה נגבה לנחל, ערים האלה לאפרים בתוך ערי מנשה, וגבול מנשה מצפון לנחל, ראית אותו, תו הימה, אומר פה, ממשיך ישר, אתם רואים את הגבול, שהוא הולך מתפוח עד הסוף, הולך ישר, אבל באמצע יש קצת עקום, ככה בצורה כזאת של גל, אז שם היו הערים האלה שהיו מובלעות, הערים של אפרים שהיו מובלעות בתחום של מנשה, והנחל בעצמו, הצד הדרומי שלו היה שייך לאפרים, והצד הצפוני, היה שייך למנשה. וזה אומר, נגבה לאפרים וצפונה למנשה, ויהי הים גבולו. כן? אז אומר, הנגבה, הצד הדרומי של הנחל היה
שייך לאפרים, הצד הצפוני היה למנשה, והיא הים גבולו, זאת אומרת הים היה הגבול המערבי גם של אפרים וגם של מנשה, ומה היה הצד הצפוני של מנשה, ובאשר יפגעון מצפון, ובישכר ממזרח, כן? אומר, בצפונית מערבית של מנשה היה שם שבט אשר, ובצפונית מזרחית של מנשה היה שבט ישכר. אומר, ויהי למנשה בישכר ובאשר, בית שאן ובנותיה, ויבלעם ובנותיו. אז מה, מה אנחנו רואים מזה? שפה לא מפורש ממש כל הערים שהיו בגבול של הצפוני, שמנשה, אתם רואים למעלה, לא מופיע ממש הגבול הצפוני, אין איזה קו מרוסק, רק מה, אנחנו יודעים שהירדן היה הגבול המזרחי, והים היה הגבול המערבי, ואת הגבול הדרומי אמרנו, אז מה זה הגבול הצפוני? הגבול הצפוני זה אשר וישכר. אז כשאנחנו נדע איפה אשר וישכר נחלו, אנחנו נדע שמשם ומטה, היה שייך כבר למנשה, במפה מופיע פה דור ושונם וירמות, אלה מופיעים בחלק העליון של שבט מנשה, כנראה שאלה היו ממש הערים שמאוד קרובות לגבול. אומר פה, ויהי למנשה בישכר, אומר מנשה, קיבל, ככה מסביר המלבים אומר, יש כאלה מסבירים שהגבול של מנשה היה עד לשם, עד לישכר ואשר, המלבים רוצה לומר שמנשה קיבל מישכר ומאשר את הערים האלה. מה, איזה ערים? בית שאן ובנותיה, ויבלעם ובנותיה, ואת יושבי דור ובנותיה, ויושבי עין דור ובנותיה, ויושבי תענך ובנותיה, ויושבי מגידו ובנותיה, שלושת ענפת, כן? אז בית שאן אומר פה שזה היה מצפון לבית שאן של ימינו, יבלעם אומר שזה מדרום לג'נין, יושבי דור אומר זה היה קרוב לים, לידה היה גם את יושבי ארץ עין דור, והיה גם שם אומר שזה קרוב, אומר שיש כאלה שמסבירים שזה היה ליד ג'נין. יישובי תענך, זה תענך, כן, תענך, אומר תענך, בוא נראה, כן, כן, בית שם שנייה תענכי, תענך, אומר פה שכיום זה תל תענך, אומר, זה תל תענך, ככה אומר פה 10 קילומטר דרומית מערבית לג'נין. זה מתאים להיום או לא? מתאים להיום? מתאים להיום, טוב. אומר מגידו זה קרוב ל... אומר מגידו זה אומר זה ליד נחל עירון, ליד ודי ערה, ליד עמק ישראל. טוב, ככה אומר. כל זה אני מקריא לכם פה מדעת מקרא, אנחנו מעצמנו לא מכירים שם שום דבר מהמקומות האלה. אולי לפעמים היינו נוסעים בכלי 6 בשביל להגיע... כן, אנחנו... לפעמים היינו נוסעים בכלי 6 להגיע לקרובי משפחה שלנו שם, אבל חוץ מזה... אנחנו לא אוהבים לטייל. אנחנו לא אוהבים לטייל, מה? טוב, עכשיו כתוב פה בסוף שלושת ענפת. מה זה שלושת ענפת? אז יש פה כמה פירושים. פירוש אחד של רש"י אומר מה זה שלושת ענפת? אומר, תלתה פלחין, ושלושת ענפת הנזכרים כאן של דור ושל עין דור היו, כמו שאמור למעלה בספר זה. ברשימה של ה-31 מלכים, מלך דור לנפת דור, ובפסוק אחר אומר לנפת דור מים, במלחמה של המלכים של הצפון, וכאן כך הוא אומר, ואת יושבי דור ובנותיה. אז אומר כל זה, השלושת ענפת האלה זה שלושה מחוזות של דור. היה אחד שמוזכר ב-31 מלכים, היה עוד אחד שמוזכר במלחמת מלכי הצפון, ופה אומר כתוב יושבי דור ובנותיה. הרד"ק אומר קצת, טוב, לא, הרד"ק לא מדבר על זה, הרד"ק אומר הוא מסביר שמה זה שלושת ענפת, שהערים של מנשה שהיו אצל יששכר ואשר עמדו בשלוש מחוזות, ככה אומר. המלבים אומר שאחד מהמחוזות של מנשה, היו למנשה 10 מחוזות, אז הוא אומר שאחד מהמחוזות היו שלושת ענפת,
ופשט הפסוק, פשט הפסוק נראה, שככה גם אומר בדעת מקרא, שזה הולך על המילים האחרונות של הפסוק. כתוב, אם נסתכל נראה, עד אמצע הפסוק יש לך טעמים מסוימים, יש לך טעמים מפסיקים, ואחר כך כתוב, מתחיל להגיד, ויושבי אין דור ובנותיה, ויושבי תענך ובנותיה, ויושבי מגידו ובנותיה. זה מתחיל בשופר מורפח, קדמה, ואחר כך נמשיך עוד הפעם זקף קטון, עוד הפעם שופר מורפח קדמה זקף קטון, ואחר כך מריך תחת התנח. אז אומר שאלה היו שלושת ענפת מי? אנדור, תענך, מגידו. ולא יחלו בני מנשה להוריש את הערים האלה, ויואל הכנעני לשבת בארץ הזאת. המלבים רוצה לומר מהפסוקים האלה, מפסוק י' א' ופסוק י' ב', שמנשה קיבל בתור בונוס גם את הערים האלה של יששכר ואשר, ובכל זאת, למה הוא קיבל אותם? כי הוא התלונן שיש לו מעט שטח, אבל בכל זאת אומר שלא יכלו בני מנשה להוריש את הערים האלה, ויואל הכנעני לשבת בארץ הזאת. זאת אומרת, הם קיבלו עוד שטח, אבל לא יכלו להתמודד עם כל מי שנמצא שם. ויהי כי חזקו בני ישראל, ויתנו את הכנעני למס, והורש לא הורישו. אומר שבהתחלה לא יכלו להוריש, אבל אחר כך כשהם כבר התאכלסו במקום הזה, אז מה שהם עשו זה שהם נתנו, הכריחו את הכנעני שייתן להם מס, אבל להוריש לא הורישו. כן, לא גירשו אותם, היו צריכים לגרש אותם. היו צריכים לכבוש ולגרש. לא גירשו, אמרו, טוב, אתם נשארים פה, שערו ותעלו מס. כמו שהיו היהודים בכל מיני מקומות, היו, לא גירשו אותם, אבל היו משלמים מס למלך. לא יודע, מס מסוים, מס שרק הם היו משלמים, לא אחרים. מס גולגולת, לא יודע, אני לא יודע איזה מס. משהו שרק בשבילם, רק בשביל זה שהם לא יהודים. אומר פה מעם לועז שבני מנשה לא הורישו את הכנעני, אבל אם היו רוצים, היו מורישים, היו מצליחים, ומהם למדו גם בני אפרים, וגם הם לא הורישו, וזה היה, וזה הייתה תחילת הפורענות של ישראל. ברגע שלא התחילו להוריש, אז כבר שבטים אחרים גם כן לא הורישו. זה לא הוריש את פה וזה לא הוריש שם, יש את כל הרשימה בספר שופטים פרק א', וזה מה שגרם לאחר כך לבני ישראל ללמוד מהמעשים של השבטים, של הגויים, ואז התחיל הריטואל הקבוע של צרות, חזרה בתשובה, שופט שמציל וחוזר חלילה. אבל כל זה התחיל ממנשה שלא הוריש, ואחר כך הכנעני לא הוריש את גזר והיא למס עובד, היה גם העבידו אותם וגם העלו להם מס. אחרים כבר התירו את הרצועה לגמרי, לא הורישו, השאירו אותם ככה ולמדו ממעשיהם. השם מזכנו. כן, מה? הגויים הם לימדו את בני ישראל לעשות כמעשיהם. מה שהקדוש ברוך הוא אמר שיגרשו כדי שלא ילמדו, אז לאט לאט ככה, טיפין טיפין, זה קרסם, ובסוף, אחרי שיהושע נפטר, לאט לאט, המצב יידרדר, עד שהגיעו למצב כזה שהיו צריכים לקבל על הראש, לחזור בתשובה, בא שופט, וכן הלאה וכן הלאה. נקווה שבעזרת השם נזכה שנגיע לגאולה השלמה, למלך המשיח, בלי כל מה שקורה מסביב, ושלכולנו יהיה רק טוב. אמן כן יהי רצון, שבת שלום וכבוד רב.